יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. נמצאים לקראת יום לימוד ענייני גאולה ומשיח ביוזמת מכון ממש. הרעיון הוא פשוט ביותר, כיוון שהרבי שלטון מלך המשיח מבקש ואומר לחיות את ימות המשיח, לחיות את העניינים של גאולה ומשיח. הדרך היחידה באמת לחיות את הדברים יהיה על ידי שלומדים את זה. כאשר אדם לומד, אז הנושא הופך להיות עד לרכושו הפרטי. אפשר ללמוד ואפשר ללמוד. אפשר ללמוד את הדברים מן הפה ולחוץ, אפשר ללמוד אותם כעניין שלא קשור אל האדם. אבל כאשר לומדים את הדברים לעומק, משתדלים להפנים את הדברים האלה, אז הענייני גאולה ומשיח שאדם לומד והוא עצמו הופכים להיות לדבר אחד, ופשוט האדם חי את העניין הזה של ימות המשיח. היוזמה לרכז את הנושאים האלה, בפרט את נושא הקהל, שזה הנושא החשוב שאליו אנחנו מתחילים בשנה הקרובה עלינו, היוזמה הזאת לרכז את הכל ליום אחד, יוזמה נפלאה ומן הראוי להשתתף בה ולעודד ולקחת חלק בעניין הזה. והקדוש ברוך הוא יעזור שעל ידי זה שנלמד ענייני גאולה ומשיח, ענייני הקהל, נכין את עצמנו לקראת ההתגלות המלאה והמושלמת שתהיה תכף ומיד ממש.